יכולה בבקשה לעזור לי עכשיו איך אני מתקנת את זה? קל. הסתרת את זה מכולם? עכשיו את צריכה לספר את זה לכולם. לעבור אחד-אחד בבית ספר ולהגיד לו שאת בגרוש כזוג. אחד-אחד? אני יודעת, זה ייקח מלא זמן, אבל אין ברירה. זה לא שאת יכולה ללכת לכריזה של בית ספר ולהגיד לכולם ביחד. דבורית, בואי, מהר? אני חייבת שתבואי, יש כמה ילדים שרבים בחוץ. אוי, ויי, איפה בדיוק? במרדיה, שלטט. אני באה. רגע, פודף עיבוד הרגשות שלי. נראה לי הם כבר עברו את השלב של הדפים, יותר בכיוון של פלסטרים. או, וואו. בואי, בואי, לחוץ. אני באה. היי לכולם. שלום, סליחה, כאן רותם, קרנות. אני רוצה לספר לכם משהו. משהו על מישהו מאוד מיוחד. קוראים לו גרושקה. גיא גרושקה. והוא הבן אדם עם הלב הכי טוב שאני מכירה, והשכל הכי חריף. הוא מצחיק בטירוף, גם בלי להתכוון שזה בעצם הכי מצחיק. הוא מתלבש מוזר, הוא בעצמו קצת מוזר. אוקיי, הרבה, אבל זה הקסם שלו. יש עוד הרבה דברים טובים להגיד עליו, אבל הדבר שאני הכי רוצה להגיד לו... זה סליחה. סליחה, גרושקה, שפגעתי בך. אני יודעת מי אתה ומה אתה שווה, ואני לא מתכוונת לוותר על זה יותר אף פעם. כי אני אוהבת אותך. זהו, ביי. ותעקבו אחרי עמוד של מי מאמו. ביי. דבר אחרון, די. תודה באמת. ביי. היי, דבורית. אני ממש ממש מצטערת, לא הייתה לי ברירה, אני פשוט... אני אקבל כל מה שתתני לי, אבל... רותם! זה היה כל כך יפה, כל כך מרגש. אהבה צעירה זה פשוט... מציף אותי. את רוצה דף רגשות? ביי, דבורית. ביי. חשמל זורם. אתם רוצים לדעת מה אני עובר? בעברית קוראים לזה משבר. כי ככה זה ואין מה לדבר.